מה? איך עשית את זה? מאוד פשוט. אני עובד בצ'ק פוינט. צ'ק פוינט היא חברת הסייבר הגדולה בעולם. כאילו, הכי גדולה בעולם. ואנחנו מבוססים בישראל. אנחנו מפתחים את הטכנולוגיה הכי חדשנית ומתקדמת בשוק, כדי להגן על העולם מה-bad guys. אבל אתם בטח שואלים את עצמכם, מה השאיר מישהו, גאון כמוני, דווקא בצ'ק פוינט? האנשים. אנשים שלא מפחדים מאתגרים, שאוהבים ללמוד וללמד. בקיצור, אנשים של איך כן, ולא של איך לא. ואני עובד עם הטובים ביותר בתחום. זה מקום שאני מרגיש שאני באמת יכול להשפיע. ולא סתם ברקט קטן משורת קוד. ואני אגלה לכם סוד אחרון. כשהתחלתי לעבוד פה, לא ידעתי כלום. סתם, נדלקתי על עולם המחשבים. דואגים לי פה. מפנקים אותי מלא. וכשהעולם משתגע, אנחנו דווקא המשכנו כרגיל. והשורה הזאת לא משקרת.